טוב. אוקיי, התחלנו. אז היום, יום חמישי, מה התאריך? ה-18 בנובמבר. 18 בנובמבר 2021, וזוהי פגישה מספר 126 שלנו ב-Learn Yiddish and Yiddish Literature Online. אני רק מזכיר שאנחנו היום בהרכב חסר, שלמה סירקיס לא הודיע עדיין שהוא כבר יכול להצטרף אחרי שהוא עבר את שני הניתוחים, ויאיר הודיע שהיום הוא לא יכול לבוא כי בנו הגיע מחוץ לארץ לסדרת קונצרטים, שהרי בנו מנגן בוויולה ונותן קונצרטים גם בארץ, ואנה אנו מקווים שכתמיד היא תגיע אולי קצת באיחור. אז אנחנו נהיה או שניים או שלושה, אז אתם תהיו או שניים או שלושה, ואני חוכך בדעתי, האם היום אנחנו מחכים גם לשלמה, גם ליאיר, גם לאותו סבא שמתעניין, וגם לאנה, וזה הרכב די חסר. אז אני חוכך בדעתי, האם בגלל המתנה כל כך עשירה לאנשים שאינם, כן, איך אומרים, יש פה שלושה שאינם, אז אני חושב שאולי חבל, כן, שנמשיך עם כל הקווים התחליפיים שאיבדנו במשך הפגישות האחרונות, ואני שוקל כרגע שמה אני יכול להתחיל לדבר על נושא שעוד לא קיים, אבל שהוא יהיה קיים בהתחלת 2022, באויפן שוול, באותו ז'ורנל ביידיש, שאני לא מפסיד הזדמנות להגיד, שהוא הז'ורנל ביידיש הטוב ביותר כיום בעולם לפי דעתי, וכפי שאמרתי לכם, בפעמים קודמות, אנחנו בקיץ השנה פרסמנו עם מרים טרין העורכת, מאמר על העדות של חיים גרדה על סופרי יידיש בברית המועצות, ואותו אתם קיבלתם ונתנאל יקבל, והתחלנו לקרוא, ואנחנו מחכים שהקוורום יהיה יותר גדול כדי לחזור אליו, ואמרנו שאותו פרק על העדות של חיים גרדה, הסופר מווילנה, על סופרי יידיש בברית המועצות, הוא פרק ראשון, ובסוף השנה הזאת, בדצמבר, יתפרסם באויפן שוול פרק שני באותו עניין. אז למה אני מתכוון כשאני מדבר על הגיליון הראשון ב-2022 באויפן שוול, ששם יהיה נושא שקשור לנושאים שאנחנו מדברים עליהם, ללמוד לשון יידיש וספרות יידיש. ואולי היום אני אגיד על זה כמה דברים, מכיוון שנגיע לזה, כן? אנחנו בשנה הבאה נגיע לזה, והעניין שיכול להיות לכם, ואני מקווה שזה יעניין אתכם, קשור לתחום של חינוך במדעי היהדות, כולל לשון יידיש וספרות יידיש, אבל גם כולל
תחומים רבים אחרים במדעי היהדות, כפי שאותו מהלך היה קיים כאשר אני בארגנטינה ורבים כמוני יהודים קיבלו חינוך יהודי בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס. אותו חינוך שקיבלנו אז בהיותנו תלמידי תיכון, זאת אומרת מגיל 13 עד בגרות, כן, עד גיל 18, זה היה חינוך שהיום נחשב בארץ לחינוך אוניברסיטאי. ולכן אני חושב שלדבר על העניין הזה מבחינת מדינת ישראל, כאשר אנחנו שואלים, מדוע לעזאזל, סליחה על הסגנון, מה שנחשב היום במדינת ישראל כחינוך אוניברסיטאי, יכול היה והיה לפני 80 שנה ברמה של חינוך של תלמידי תיכון. השאלה הזאת בעצם מתכוונת להגיד, האם במדינת ישראל לא הכרנו את המועד כאשר אנחנו במקום לתת חינוך ברמה אוניברסיטאית, ועוד מעט אני אסביר למה הכוונה, לבני 13 עד 18, אנחנו מחזיקים אותם, במרכאות אני אומר מסכנים, בין 13 ל-18, בבית הספר התיכון, אולי מתוך מחשבה שהם לא מסוגלים לקלוט בגיל הנהדר הזה, כאשר האישיות מתעצבת, וכאשר הקליטה השכלית היא בשיאה, אנחנו מחזיקים אותם על רמה של תלמידים בלבד, שלא מסוגלים לקבל מה שאומרים באנגלית טריינינג, זאת אומרת, איך נגיד טריינינג בעברית? אימון? איך? אימון? כן, כאשר אנחנו חושבים במדינת ישראל שהם לא מסוגלים לקבל אימון מקצועי וכבר לקבל מגיל 13 את הידע ואת היכולת שמכין אותם להיות מורים של הדורות שאחריהם עד גיל 18. וזוהי שאלה לדעתי ראויה לדיון. אני מעמיד אותה לדיון, אבל לפני שאני מעמיד אותה לדיון ביניכם או בינינו, אני לא שכחתי שבפגישה הקודמת הייתה שאלה של נתנאל שקשורה לקצטניק, ואני הבטחתי שנדון בה. ואולי נתחיל בזה, מכיוון שזה כאילו, זה לא כאילו, זה המשך טבעי לפגישה הקודמת, ואני מזכיר לעצמנו במה היה העניין. נתנאל הזכיר לקראת סוף הפגישה הקודמת, שכשהוא קרא בדברים שאני כתבתי על יחיאל פיינר ויחיאל דינור, הוא התרשם, כן, הוא התרשם נכון, אבל המסקנה, על זה אני עוד רוצה לדבר, הוא התרשם שאני מצטט את יחיאל דינור ואומר אנה נכנסת גם. מה אתה אומר? שאנה מצטרפת עכשיו גם. לא קלטתי, מי נכנס? אנה. כן, שלום אנה. שלום. כן, אז נתנאל אמר שמה שהוא קרא אצלי הוא הבין, שאצל יחיאל דינור, הסופר ניצול השואה אחרי המלחמה, מלחמת העולם השנייה,
היה באופן חוזר הצהרה שיחיאל פיינר מת, ויחיאל דינור זה לא יחיאל פיינר, וקצטניק זה לא יחיאל פיינר, ונתנאל הסיק מסקנה מזה, כן, שיש פה שאלה רצינית לגבי האם יחיאל דינור וקצטניק שומרים על איזשהו קשר זהות עם יחיאל פיינר, והאם אנחנו מדברים על אותו אדם, או שההצהרה של יחיאל דינור יש לה תוקף שמשפיע על הצורה איך שאנחנו מסתכלים על הכתבים של קצטניק אחרי המלחמה. ואנחנו שאלנו גם את יאיר וגם את אנה וגם את בלה, והיה דיון, ואני הבטחתי שאני אגיד משהו גם מבחינתי, ובדקה האחרונה בפגישה בפעם שעברה, אני הוצאתי את הארגומנט האולטימטיבי שלי, המבוסס על דברי אותו יחיאל פיינר שנתנאל ציטט אותו, ועל אותם דברים יחיאל דינור שנתנאל ציטט אותו, ואותם דברים שלמדתי מיחיאל דינור כשהוא מדבר על ספרו האחרון צופן אדמה, ואמרתי שבצורה היסטורית ופסיכולוגית כאחת, יחיאל דינור כשהוא מדבר על צופן אדמה, הוא חורג מדרכו כקצטניק, כי כקצטניק הוא מדבר על יחיאל פיינר ועל הדמות שלו, כן, שהוא קורא לה, איך הוא קורא לה? הדמות בתוך כתביו של קצטניק, שזה אלטר אגו בעצם של... ארי פרלשניק. כן, ארי פרלשניק. אז בצופן אדמה, כשהוא מדבר על זה וגם כשהוא כותב אותו, הוא חורג מהנוהג לקרוא את עצמו בגוף שלישי, ובצופן אדמה הוא אומר אני, כשהוא מתייחס לקצטניק, כשהוא נזכר במה שקרה לו בשואה. סליחה, פרופסור, קצטניק היה דוקטור עם סוויצרלנד, או אולי זה פסיכיאטריה? בליידן. בליידן, לא בשוויצרלנד, אלא בליידן, כן? אז הוא עבר טיפול פסיכולוגיה אצל פרופסור בסטיאנס, שהתמחה בלטפל בניצולי שואה, וכאשר, כשהוא שוכב על מיטת הטיפולים, כן, הוא על פי LSD, אותה דרוגה, כן, אז הוא נזכר, ובספר שלי אני נכנס לספרות שמטפלת בזה ומסביר שההגנות הפסיכולוגיות יורדות, והאדם נזכר, כן, בחוויות שהיו לו. כן, אז מה שאני רוצה עכשיו להגיד לגבי מה שהבטחתי, לגבי הדיון עם נתנאל ואיתכם. אני עכשיו נאחז לרגע, לצורך הטיעון היותר רחב בעניין, במה שבלה אמרה. בלה הזכירה בסוף הפגישה הקודמת, היא הזכירה את אמיל אג'ר, שזה היה פסיידונים של רומן גרי. ואני שאלתי בסוף הפגישה הקודמת את בלה, כן? שאלתי אותה, האם היא יודעת מדוע רומן גרי, הסופר הידוע
שקיבל פרס, נדמה לי זה היה פרס גונקור, מוכר בצרפת, עטור בפרס גדול, מדוע הוא החליט לכתוב ספרים אחרים בשם לא, אלא כאמיל אז'אר. ובלה אמרה שהיא לא זוכרת למה. אני לא הגבתי על מה שבלה אמרה, כי זה היה סוף הפגישה. אני יודע למה, ולמה אני יודע למה. אני בניתי בשניות האחרונות של הפגישה האחרונה, לא סיפרתי לכם כי לא היה לי זמן, בניתי על הפגישה היום עם מוניק דהן, שהיא תענה, מכיוון שהיא יודעת, ולמה היא יודעת, וממנה אני למדתי, למה אמיל אז'אר הוא אמיל אז'אר, ולמה רומן גרי השתמש בפסיידונים. ולכן לא אמרתי כלום, חיכיתי להיום. אבל מכיוון שמוניק דהן דחתה את זה ליום חמישי, כי היא נאלצת להיות בפגישה אחרת, אז אני לא אכנס לתשובה, אתן לה לתת את התשובה, אבל מסתבר מהשאלה שלי, עוד שאלה שאותה אני רוצה להעמיד כדי לענות לנתנאל תשובת ביניים עד שמוניק דהן תבוא, ואולי גם מצידי לקדם את הדיון על העניין, האם אפשר להסתכל על יחיאל דינור כאותו אדם כמו יחיאל פיינר או קצטניק או לא. בעצם השאלה שלי, כן, שמוניק דהן צריכה לענות, מדוע אמיל אז'אר, מדוע בחר הסופר להשתמש בפסיידונים? אני שואל אותה שאלה על יחיאל פיינר. מדוע יחיאל פיינר לא חתם בספרים של קצטניק כיחיאל פיינר, והוא חתם כקצטניק? ובתשובה לשאלה הזאת, יש הרבה תשובות, או יש תשובה כמעט מלאה לתהייה של נתנאל. ולכן אני רוצה להשקיע קצת זמן, לא הרבה, כי אנחנו מחכים למוניק דהן, אבל אני שואל את אנה, מדוע אנה חושבת שיחיאל פיינר חתם על הכתבים של קצטניק כקצטניק, ולא השתמש בשם יחיאל פיינר? אנה, מה את אומרת? למה הוא היה צריך את הפסיידונים? דנור זה חיה, פסאודונים דנור, למשל, זה חיה Ezekiel from the book of the Ezekiel. In the Kabbalah, is the Nur, is the special name for the special delight in Kabbalah. This is everybody know in Israel, if who knows. רגע, אנה, כשאת אומרת דנור, את מתכוונת ליחיאל דינור. כן. אוקיי. למה את אומרת דנור ולא דינור? לא, אני דיברתי, he took the name Denur because, as we know, he was educated in Jewish religion. He was in the yeshiva. So, in Jewish literature, לא religion, לא לבלבל, אני מאוד מבקש, לא לבלבל דת, עם לימוד בישיבה. לימוד בישיבה זה לימוד של המקורות היהודיים. זה לא קשור לדת. אני תמיד כואב מאוד כשבני אדם מבלבלים בין המקורות היהודיים והספרות היהודית מדורות
לבין דת. זה הרבה יותר מדת. זוהי השקפת עולם, זה מה שאני קורא מיתוס, שכל תרבות צריכה מיתוס כדי לבנות את עצמה. אל תקראי לזה דת, את מדברת שהוא למד בישיבה, ובתוך מה שהוא למד, את יודעת, כי דיברנו על זה, למד גם קבלה. תמשיך. אני חושבת שהוא took this, the Nur, this pseudonym, the name, because the Nur, as we know from Kabbalah, it's meaning something special. So he took because he was, as to say, after what he saw, he was in the hell, and then he saw the hell. So he took this name because he completely changed his psychologist's way to live, and after whatever he tried to change his life after the war, I mean, but always he have such a baggage. כן. כן. אנה, זוהי תשובה יפה מאוד, אבל לא מלאה. זו אחת הסיבות, אבל יש סיבה עוד יותר עמוקה, ועל זה אנחנו עוד מעט נדבר. בלה, מה את אומרת? למה יחיאל פיינר לא חותם על ספריו על השואה כיחיאל פיינר? אני חושבת שהתייחסנו לזה בהקשרים אחרים. אין לי כרגע את הדבר המדויק בראש, אבל בעיקרון הוא רצה להתייחס למה שקרה, למה שהוא תיאר, בתור משהו כללי שקרה לעם היהודי ולא לאחד יחיאל פיינר. ועכשיו קצטניק, תזכירו לי, יש לזה איזו משמעות למושג. אתה זוכר נתנאל? כן, קצטניק זה אומר יוצא מחנות ריכוז, זה בא מהקיצור של המילה קונצנטרציון מהגר. כן, אז זאת אומרת, זכרתי משהו בכיוון, אבל לא את המדויק. זאת אומרת, הוא באמת רוצה לתאר חוויותיו של יוצא מחנות ריכוז יהודי שסבל מאוד במחנות, ולא משנה אם קוראים לו יחיאל פיינר או שלמה זלמנוביץ' או כל דבר אחר. יופי, בלה, תשובתך נהדרת כמו תשובתה של אנה. אלא שאינה שלמה. לא, אני באמת אומר, שתיכן אומרות דברים חשובים, שזה הולך לאותו כיוון, אבל תשימו לב, את השלמת, אבל לא שלם. זה שלם, אבל יש שכבה עוד יותר עמוקה. זה בהחלט, תראו, באמת, אני לא, אתם חושבים שאני ציני בדרך כלל? אני אף פעם לא ציני. לא. אם אני מתכוון, אני מתכוון. שתי תשובות נהדרות, אבל יש שכבה עוד יותר עמוקה. ואתם יודעים איפה בניסוח יותר עמוק, איפה אנחנו רואים את השכבה היותר עמוקה? מי מנחש? במשהו שקיים. מה? איני יורדת לסוף דעתך. אני יודע, אני מעמיד לכם חידות. רבותיי, למה אתם חושבים, ואני אשאל את נתנאל, כן? כי אני, לא שאני רוצה להכשיל אותו, אבל אני מכוון בתשובה שלי לתהייה שלו מהפעם הקודמת. למה אתה חושב, כן, אתה עוד לא קראת את הספר, היום היית אמור, לא יכולת כי היית עסוק, אבל האם היית אמור לבוא אליי הביתה לקבל עותק של הספר של מוניק דהן? למה אתה חושב מוניק דהן קראה לספר שלה הפסיידונים קצטניק
והאחר. אני לא יודע כמה השאלה הזאת היא מכשילה, כי יצא לי להציץ גם בדוקטורט שלה, שהספר מבוסס עליו. לא, היא לא מכשילה. אני באמת מחפש, תראה, אני מחפש תשובה אמיתית, כי היה לי חלק בשם הזה, כן. לפי מה שאני הבנתי במבוא, אז מוניק דהן הולכת להתעסק בספר שלה בשלוש נושאים. אחד... רגע, אחד. איזה מבוא קראת? לדוקטורט. אתה ראית את הנוסח הקודם, כן. בסדר, תמשיך, כן. אז היא הולכת להתעסק קודם כל בביוגרפיה של יחיאל דינור, לאור הדברים שהיא גילתה שאתה לא גילית בספר שלך. ואז היא הולכת לנתח את השם שלו ולמה הוא משתמש לזה, על פי 3 גישות שונות של הבנת פסידונים. ובחלק האחרון היא הולכת להתעסק בתיאוריית האחר של לוינס, שאני לא הצלחתי להבין מה זה. אני שאלתי חברים בישיבה והם ענו לי כל מיני תשובות ואני עדיין בודק מה זה. זה קשור, העניין של המושג האחר, זה קשור לפילוסוף יהודי צרפת, עמנואל לוינס. כשאתה תקבל את הספר כפי שהוא הופיע לפני כמה ימים, יש שם מפתח מפורט, תסתכל, יש במפתח גם עמנואל לוינס וגם האחר, ומיד תוכל למצוא במה מדובר. לא תוכל לשאול אנשים שלא קראו את עמנואל לוינס. כנראה הם קראו. מה אתה אומר? הם קראו. מי? חבריי בישיבה, חלקם. את עמנואל לוינס? כן. יופי. אבל לפי המפתח, יהיה לך גישה מיידית לאותם מקומות בספר, איפה שמדובר על העניין. עדיין אני שואל, האם אתה יכול לנחש על בסיס מה שבלה אמרה, למה הספר נקרא הפסידונים קצטניק והאחר? כנראה דוקטור מוניק דהן חושבת שהפסידונים של קצטניק הוא המפתח להבנת הספרות שלו. כן. אני באמת לא יודע מה היא תעשה שם, אבל... כן. עכשיו, על בסיס מה שבלה היום אמרה, כן? כאשר בלה אומרת, איך שהבנתי מדבריה, שבשום פנים ואופן, היא לא אמרה ככה, אבל אני אומר, כך אני מבין מדבריה, שבשום פנים ואופן לא היה יכול יחיאל פיינר לחתום על הספרים של קצטניק כיחיאל פיינר. ולמה הוא לא היה יכול לחתום? מכיוון שמה שקרה בשואה, קרה לא רק ליחיאל פיינר, אלא קרה ליהודי מזרח אירופה כולם. ועכשיו אני מוסיף, במבוא לצוויונצוונציק, ואני לא זוכר אם הגענו כבר למקום הזה או לא, כאשר יחיאל פיינר מדבר על תפקיד המשורר במבוא, שהרי הוא מוציא פה ספר של שירים, במבוא הוא מדבר על תפקיד המשורר, התפקיד האידיאלי של המשורר. איך הוא מכנה את עצמו, מי זוכר? אנה, בלה? אתה מאתגר אותנו. כן. לא, אני לא זוכר אם הגענו לזה או לא, כן, כי אנחנו הרי קוראים בהפסקות. אז אני אגיד, וזה המפתח לקשר, אחד המפתחות, לקשר בין יחיאל פיינר לקצטניק. במבוא לצוויונצוונציק, יחיאל פיינר קורא לעצמו שליח ציבור. כן, נכון. והוא מפתח את תפקידו
של שליח ציבור, ולא משנה מה הוא אומר שם, נתנאל, שליח ציבור, מה האסוציאציה שלך מיד? האיש שמייצג את כל הקהל אל מול השם בתפילה. נכון, החזן. החזן. מי שמתפלל בשם הציבור, בשם הקהל, ואחרי ששליח ציבור בתפילה בחלקים מסוימים, כן, מתפלל לבד, הקהל חוזר, זאת אומרת, יש כאן איזו זיקה מאוד מאוד יסודית בין החזן, בין שליח הציבור, כן, לבין הציבור. זאת אומרת, גם ב-1931, קצטניק רואה את עצמו כמשורר במונחים המסורתיים של שליח ציבור. וכאשר בהקדמה לסלמנדרה, הנוסח הראשון, היו 9 הדפסות עם שינויים של סלמנדרה, אבל בהדפסה הראשונה, ב-46, מופיעות כמה שורות של הקדמה, שאחר כך לא מופיעות יותר באף נוסח אחר כך. שם מופיעה המילה שליח ציבור. זאת אומרת שאם אנחנו אומרים, כמו שנתנאל הרגיש, שאולי יחיאל פיינר וקצטניק ויחיאל דינור, זה לא אותו אדם. הרי שהמושג שליח ציבור הוא גשר בין 1931 לראיית עצמו כמשורר שהוא שליח ציבור, לבין קצטניק, שגם הוא מרגיש את עצמו כשליח ציבור. אלא מה שקרה, שהציבור נמצא במצב לגמרי אחר בשואה, אולי לא לגמרי אחר, אבל באופן קיצוני, כמו שאף פעם לא היה בפולין בשתי מלחמות העולם, ולשקף אותו כשליח ציבור ולדבר בשמו, זה משנה את מי שחותם על הדברים. הוא כבר לא יכול לחתום בשם יחיאל פיינר. הוא עכשיו שליח ציבור עוד יותר מאשר כשהוא היה יחיאל פיינר, ובעצם דיבר בהקדמה על האידיאל של משורר, אבל השירים היו על חיים בפולין בגלות, שזה היה רחוק מאוד ממה שבמבוא הוא חשב כשליח ציבור. אבל בזמן השואה, קצטניק אין לו ברירה, אלא באמת כבר לא לדבר על האידיאל של שליח ציבור, אלא להיות שליח ציבור אמיתי, כן? ולדבר על מה שכל העם עובר. ולכן, כשאני צריך להגיב למה שנתנאל אמר בסוף הפגישה הקודמת, כל מה שאני יכול להגיד, אף על פי שיחיאל דינור אומר שיחיאל פיינר מת, אף על פי שקצטניק אומר שיחיאל פיינר מת, הוא כנראה לא באמת מת. אבל התפקיד של שליח ציבור, שקצטניק לקח על עצמו, כן? זה אותו תפקיד, רק שהציבור נמצא במצב לגמרי אחר, המצב ההיסטורי הוא אחר, ולכן התפקיד של מי שכותב בשמו השתנה. טוב, זה מה שבינתיים
כן, אני יכול להגיד, כאשר מוניק דהן ביום חמישי, תדבר, אני דיברתי איתה אתמול, והצעתי לה, שאנחנו נקיים את הפגישה לפי המבנה הבא. במקום לתת לה לדבר שעה וחצי, ואני אתן לה, אבל במקום שזה יהיה מעין הרצאה אקדמית, אני אמרתי לה, מוניק, אני מציע לך, אני אשאל אותך במשך אותה שעה וחצי, לא יותר מ3 שאלות. ובתשובה לכל אחת מהשאלות, מכיוון שאני מכיר את הספר שלך, אני אשאל ככה, שאתן לך גם להרצות, אבל גם לענות לשאלות 2-3 שאני אשאל אותך. כן? והיא מיד הסכימה, כן? אז זהו, זה יהיה המבנה, ואולי השאלה הראשונה, אני עוד לא חשבתי מה יהיו 3 השאלות, אבל חשבתי על הראשונה. והשאלה הראשונה תהיה, מוניק דהן, את כתבת לא רק דוקטורט ועכשיו ספר על הפסיידונים קצטניק והאחר. את כתבת בבר אילן לפני שנים עבודת גמר. זה לא סיפרתי לכם כנראה, אבל אני יודע. למה אני יודע? כי רצה הגורל שכאשר מוניק דהן הייתה צריכה להגיש תוכנית מחקר לעבודת גמר, בר אילן כמו באוניברסיטה העברית, אם אתה רוצה לכתוב עבודת גמר, שזה לפני הדוקטורט, כמה שנים טובות לפני, אתה צריך להגיש תוכנית מחקר. עכשיו, תוכנית המחקר צריכה לקבל אישור אקדמי מאנשים, יכולים להיות פרופסורים מחוץ לאוניברסיטה הזאת, שמתמצאים בנושא. אז היא הגישה תוכנית מחקר על השימוש בפסיידונים אצל רומן גרי וקצטניק. ברגע שהיא אמרה קצטניק, אז היא הייתה צריכה, וגם לגבי רומן גרי, הייתה צריכה לתת ביבליוגרפיה, ובאוניברסיטת בר אילן ראו שבביבליוגרפיה ובתוכנית המחקר, לגבי קצטניק, היא מצטטת אותי על ימין ועל שמאל. אז פנו אליי. אני לא הכרתי אותה, היא לא הכירה אותי, ושאלו אותי אם אני מוכן לעבור על תוכנית המחקר שלה, זה הכל סודי, כן? היא לא יודעת, כן? ואני לא מכיר אותה. אם אני מוכן לעבור על תוכנית המחקר ולהגיד, האם זאת תוכנית מחקר ראויה? בבר אילן הם לא ידעו שאני קראתי 5 ספרים של רומן גרי, מתוך עניין עצמי, כי גם הוא השתמש בפסיידונים. אז הכרתי גם את רומן גרי, כמובן הכרתי את קצטניק, ואמרתי שאני מסכים לעבור על תוכנית המחקר. שלחו לי את תוכנית המחקר, לא יודע כמה עמודים זה היה, 20 עמוד, משהו כזה. קראתי ואמרתי יופי, מחקר ראוי, ואישרתי,
היא התחילה וכתבה את עבודת הגמר. כן? סליחה, פרופסור רומן גארין, he wrote the book about the קצטניק, אני הבנתי. לא, רומן גארי הוא יהודי יליד וילנה. והאימא שלו הייתה פרנקופילית. אוקיי. והיא הביאה אותו, כן, בלי אבא, אני חושב שיודעים מי אבא, אבל היא הייתה אימא חד-הורית, הביאה אותו לצרפת, והוא הפך לסופר, כן, צרפתי. אבל השתמש בפסבדונים אמיל אז'אר. אמיל אז'אר. ומכיוון שמוניק דיין כתבה עבודת גמר על שימוש בפסבדונים, עבודת גמר, זאת אומרת, כשהיא הגיעה לדוקטורט, היא הייתה כבר מומחית לתיאוריות ולשימוש בפסבדונים בספרות הכללית, וגם בספרות היהודית. זאת אומרת, אנחנו קיבלנו כאן באקדמיה, כן, סטודנטית, שהיא בקיאה בנושא, כן, שהיא מטפלת בו. מבחינת האידיאל של המחקר באקדמיה, זה מצב נהדר. אז היא כתבה את עבודת הגמר, והבינה, כשהיא התחילה לעבוד על תוכנית לדוקטורט, שאי אפשר, רק על קצטניק, שאי אפשר לכתוב דוקטורט בלי לדעת יידיש, כן? ואז היא פנתה אליי בקשר ליידיש. וכל היתר זה כבר היסטוריה. ואני מקווה שביום חמישי היא תוכל לענות, היא ודאי תוכל לענות גם על השאלה מדוע רומן גארי השתמש בפסבדונים, והוא השתמש בעוד פסבדונים, כן? ומהשאלה הזאת נובע שלא כל סופר בספרות העולם שהיא בקיאה בזה, בפסבדונימים בספרות העולם. מדוע כל סופר משתמש בפסבדונימים בשם עת בגלל סיבות אחרות. ולכן השאלה היא, בתשובה נקבל ביום חמישי, למה יחיאל פיינר השתמש בפסבדונים? השימוש בפסבדונים הוא מאוד מגוון, זה תלוי בסופר, ולכן צריך פה תשובה מעמיקה, ורק מוניק דיין יכולה לתת תשובה, מה פתאום יחיאל פיינר לא חותם בשם יחיאל פיינר וחותם בשם קצטניק, ובזה עוסק הספר שלה שהופיע עכשיו. טוב, בזה אנחנו סוגרים בינתיים את מה שנתנאל העיר בפעם האחרונה, ואני רוצה, כפי שאמרתי, כן, מחכים לגודו, כן? אני רוצה להעלות נושא שאני מקווה שגם לכם יש עניין, וזה נושא של חינוך במדינת ישראל. ואני חוזר בקצרה על השאלה שאותה אני ארצה לפתח עכשיו, את התשובה. מדוע לעזאזל במדינת ישראל מחכים לאנשים שיגמרו את הצבא ויתחילו ללמוד באוניברסיטה, כדי ללמד אותם איך להיות מורים בבתי ספר תיכון ובבתי ספר יסודי? למה אי אפשר? כמו שיש בחוץ לארץ. בחוץ לארץ קוראים לזה נורמל, כן? בנות שלומדות בגיל 13 ואילך ללמוד מורות, כן?
ובמקרה שלנו בארגנטינה, בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית בבואנוס איירס, אני בגיל 13 כבר למדתי בסמינר למורים של הקהילה היהודית לבואנוס איירס, שתפקיד הסמינר הזה היה להכין אותנו להיות מורים בבית ספר יסודי, מורים יהודיים, אבל צורת הלימוד בסמינר למורים הייתה במבנה שכיום נמצא באוניברסיטאות בארץ. למה הכוונה? מגיל 13 למדו בסמינר למורים של הקהילה היהודית בבואנוס איירס, בסמינר למורים, במתכונת של מקצועות, לכל מקצוע במדעי היהדות ובפסיכולוגיה ובחינוך, היה מורה מקצועי נפרד. אמנם אני חייב להגיד את זה כי זה אמת, אמנם אני הגעתי לסמינר למורים בגיל 11, וקיבלו אותי. אבל בדרך כלל, זה היה על רמה של תיכון, אנשים התחילו בגיל 13, לכן הייתי התלמיד הצעיר ביותר שם בכיתה, אבל לא בזה העניין. העניין הוא שהמקצועות שלמדנו במשך 6 שנים לפחות, עד גיל 18, היו כדלהלן, ואני לא, ודאי אשכח מקצועות מסוימים. לשון עברית, ספרות עברית, תנ"ך, היסטוריה יהודית, פסיכולוגיה, לשון יידיש, ספרות יידיש, תורה, פדגוגיה, ועוד ועוד. לכל מורה, לכל מקצוע בנפרד, תורה שבעל פה, כן? היה לכל מקצוע מורה מיוחד שמתמחה במקצוע הזה. אתם יכולים לשאול, מה, יהודי ארגנטינה השתגעו? איפה היה להם מומחים לכל המקצועות האלה? נתנאל, יש לך תשובה? אני סתם מתגרה בידיעה שלך, כי מאיפה אתה מכיר את יהדות ארגנטינה? אני לא מכיר. ניחוש. יש לי ניחוש, או שהם הביאו מהארץ, כלומר, שלחו דואר, אני חושב שבתקופה הזאת מיילים לא היה עדיין, שלחו דואר למורים שהם מכירים ומומחים בארץ, אמרו להם תבואו לפה, אנחנו נשלם לכם, אני אדאג לכם לכל דבר שאתם צריכים, אתם והמשפחות שלכם, וזהו. אוקיי. גם יכול להיות שהיו מעורבים פה כל מיני תנועות ציוניות כאלה ואחרות שמינו את זה, כי זה מקצות פה נשמעים מאוד קרש קפיצה לעלייה לארץ. כן, אני מדבר כאן, על מה אני מדבר? על איזה תקופה. תראו, אני חשבתי עד לפני זמן קצר, שהסמינר למורים בקהילה היהודית בבואנוס איירס נוסד ב-1942. אבל אתמול נודע לי שכנראה זה נוסד ב-1940. זאת אומרת, בלב תקופת השואה, יהודי ארגנטינה הרגישו צורך להמשיך את מסורת הלימוד המזרח אירופית ולהעמיד מוסד שמלמד ומכין צעירים
להיות מורים בבתי ספר יסודיים יהודים בארגנטינה. ואולי לא רק בארגנטינה, ואולי לא רק בבירה, בבואנוס איירס, אלא גם בפרובינציה. האם זה נעשה מתוך מודעות למה שקורה במזרח אירופה או לא, אני לא יודע כרגע. כן? אבל עובדה היא שבזמן השואה קם לו מרכז חינוכי בארגנטינה שהתכוון להמשיך את המסורת של חינוך יהודי שהייתה קיימת בשתי מלחמות העולם, בווילנה, בוורשה ובעוד ערים גדולות. אבל לפני שאני עונה לשאלה ששאלתי את נתנאל, כן, מאיפה הקריצו מורים, אני שואל בסיבוב שאני נוהג לעשות, אנה, מאיפה היו לי מורים כאלה? מומחים למקצועות היהדות ב-1900, מתי למדתי שם? התחלתי ללמוד שם ב-1952-3. מה את אומרת, אנה? מאיפה יש מורים כאלה? בארגנטינה, בזמן השואה. By the way, how was it possible they escape from Europe during the war or after the war to Argentina? After the war, not after. During, only after the war. There was not the Hotel Polski, the document, they didn't, there was the, they have the documents to the America Latina, Panama. I think the most was to Panama, but not to Argentina. Then nobody escaped from during the war from Warsaw. There was the Hotel Polski. לא, רק אחרי המלחמה. אז השאלה שלי, אני חוזר, מאיפה היו לי ולהרבה כמוני בנים למשפחות יהודיות שהיגרו ממזרח אירופה בזמן, לפני שהנאצים תפסו אותם, מאיפה היה לנו מורים כאלה? אני אולי רוצה להוסיף עוד השאלה אחת. כן. אם אמרת שהם היגרו לארגנטינה אחרי המלחמה, אז מאוד יכול להיות הם מדברים בדרך כלל על זה שניצולי שואה לא רצו להישאר במדינות האם שלהם. בגרמניה, בפולין וכן הלאה. כן. אז הם חיפשו בית חדש. בדרך כלל. זה שתי המקומות הגדולים, ארצות הברית וישראל, אבל לא רק. גם במקומות שכבר היה בהם לפני המלחמה קהילות יהודיות גדולות, ובואנוס איירס אני כמעט בטוח שהיא קהילה מכובדת. יחסית. אז יכול להיות שתיגרו לשם כי הם רצו, וכל האוצרות הגלומים שהיו באירופה, חלק מהם עברו גם אליכם. אחרי המלחמה, אוקיי. אז תשובה ישירה למה שאתה אומר, כן? ההגירה אחרי המלחמה לארגנטינה, והייתה כזאת, לא התבצעה מבחינה היסטורית מיד ב-45 אחרי מלחמת העולם השנייה. למה? מכיוון שניצולי שואה עד שהם התארגנו, עד שיצאו ממחנות עקורים, עד שבכלל קיבלו ויזות לחוץ לארץ, קודם התרכזו רבים מהם בצרפת. צרפת בין 45, סוף 45 ושנות ה-50, הפכה למרכז זמני של פליטי שואה, כן? לארגנטינה, עד כמה שאני יודע, התחילו להגיע אותם יהודים ניצולים בשנות ה-50, ואלה לא היו המורים שלי. בלה, מה את אומרת? מאיפה
באו אותם מורים שהיו לי כשהתחלתי ללמוד בסמינר למורים, ב-52-3. בלה? את על מיוט. כן, את על כן, מיוט. אני שמתי מיוט כי שומעים פה טלוויזיה. כן. תראה, יכול להיות ניחושים, כן? כן. שצעירים ממזרח אירופה, לפני תחילת מלחמת העולם השנייה, ראו את הנולד, היו כאלה, חבל שבמשפחה שלי לא, חיפשו מקום כדי להימלט ממה שהם ראו. הרי בשנה וחצי האחרונים אנחנו הרבה דיברנו על משוררים, עיתונאים, אנשי רוח, שקראת לזה התרמת השואה, כאלה שחזו את העתיד. ויכול להיות שהיו כאלה כבר בשנות ה-30, שחיפשו מקום כדי לבנות לעצמם עתיד בטוח יותר, וגם הקהילה הארגנטינאית בעצמה שהגיעה ממזרח אירופה, גם שם היו אנשים עם שורשים יהודיים ועבריים שהתפתחו ולמדו, ואני זוכרת, כתבתי פעם עבודה על קדיה מולודובסקי שכחתי כרגע, תכף אני אזכר. קדיה מולודובסקי ועוד משוררת או עוד משורר? לא, עוד משורר. שהוא כתב על מה? Money Live, כן. Money Live, שהם כתבו בארצות הברית, ובעצם הכתבים שלהם התפרסמו בעיתונות עברית יהודית גם במזרח אירופה, גם באמריקה הלטינית. זאת אומרת, הדברים לא, למרות שלא היו מיילים ולא הייתה תקשורת כל כך מהירה כמו היום, בכל זאת הייתה תקשורת. כן, איפה העבודה הזאת? איפה העבודה הזאת? אצלי במחשב. אצלך במחשב. אבל שם במחשב, כל מי שיכול לראות אותה זה רק את. כן. אז למה את לא רוצה לזכות את הרבים ובאקדמיה עדו להעלות את זה? מותר לך. זה יצטרך עיבוד לאיזשהו מאמר, אם... לא, את יכולה לכתוב דראפט. באקדמיה עדו יש אפשרות להעלות טיוטה. כן. למה אני אומר? אבל זה בעברית, אקדמיה עדו זה צריך להיות באנגלית, לא? מה פתאום? כן, אפשר בעברית. אוי ויי. אם אתם לא יודעים מה זה אקדמיה עדו, אני מבקש דיגרסיה קטנה. בסדר? אתם תסלחו לי על הדיגרסיה? נסלח. תודה. האם ידעתם שבאקדמיה עדו, לכל מי שרוצה, שקשור איכשהו למחקר או לעבודות שהוא כותב כסטודנט, או מורה שמלמד באוניברסיטה, הוא יכול להעלות כל מאמר שהוא רוצה, באיזה שפה שהוא רוצה. אם זה מאמר שפורסם, אז הוא כותב איפה זה פורסם. אם זה מאמר שעוד לא פורסם, אז הוא כותב דראפט. אם זה דוקומנט, learning document, יש להם קטגוריה כזאת, שאפשר ללמוד מזה משהו, אז ככה. לא ידעתם על זה? האמת לא. לא. אז אני אגיד לכם משהו, וסליחה שאני מדבר על עצמי, כי רק על עצמי אני יודע לדבר, כמו שמישהו אמר. לפני כ7 שנים, סיפרו לי על אקדמיה עדו, ומאז אני העליתי באקדמיה עדו כ200 מאמרים שלי, גם כאלה שנתפסו וגם כאלה שהם לא נתפסו, כן? בכל מיני תחומים שקשור לתרבות יהודית, לספרות יידיש,
ולספרות עברית, כן? וכדי שתבינו למה זה חשוב. תראו, אקדמיה אדו זה אתר שנוסד ב-2008, לפני 13 שנה. מי שיכנס לאינטרנט, זה באינטרנט, מי שיכנס לאינטרנט ויכתוב אקדמיה אדו בלועזית, הוא יוכל לקבל שם אינפורמציה מה זה. כאשר אני נכנסתי פעם ראשונה לראות מה זה, וזה היה לפני איזה, לא יודע, 5 שנים, הם אמרו ככה, כל יום מעלים אצלנו, כל יום, 25,000 מאמרים בכל העולם. במדעי יהדות, במדעים בכלל, בכל תחום. היום, ואז כשהסתכלתי, אמרו עד היום יש לנו כ-40 מיליון מאמרים. אני לא יודע כמה יש היום. זה מייתר מבחינת אינפורמציה את האורחים של כתבי עת, שכן יודעים על הנושא שאדם מציע להדפיס בכתב עת, או שלא יודעים. אף עורך לא יכול להכיר את כל הנושאים, ואז הוא מאשר או הוא לא מאשר, מתוך ידע או מתוך... אני רוצה להגיד כמה עובדות שתבינו, שכיום עם הטכנולוגיה שהתקדמה, האינפורמציה פתוחה לכל דכפין, ולא רק זה, אלא שערכו של מאמר, הייתי אומר אפילו ערכו האקדמי, נמדד על פי כמה אנשים מכל העולם נכנסים לקרוא אותו, מורידים אותו למחשב שלהם, ווקס פופולי כווקס די, אומר האיש הלטיני. כמה עובדות. אותם כ-200 מאמרים שאני מעלה, מתוך כוונה להפיץ את פירות המחקר, שהרי בשביל זה אנחנו קיימים. אנחנו לא רק קיימים כדי לקבל קידום באקדמיה. בכלל לא רק בשביל זה. עכשיו, ברגע שאני נכנס לאקדמיה אדו וכותב את שמי, ואני נכנס כמעט כל יום. למה? כי זה מין, אני קורא לו אולי בהומור אקדמיומטר, זה מודד עד כמה יש הפצה לדברים שאני רוצה שיופצו בתחום שאני עוסק בו. אז אני רואה שנכנסים למאמרים שלי יותר מ-200 אנשים מאוניברסיטאות בעולם, יותר מ-350 ערים בעולם, אנשים שגרים באותם ערים שמתעניינים בנושאים שאני מפרסם. אני מקבל אינפורמציה סטטיסטית יום יום, כמה עמודים אנשים קוראים מהמאמרים שאני מעלה באקדמיה אדו. אני מקבל אינפורמציה לא רק מאיזה מדינות, אלא האם הם מורידים את המאמרים שלי למחשב שלהם. תראו, במדעי הטבע קיימים מנועים כאלה, כן, והם יודעים מזמן. זאת אומרת, כיום עם הטכנולוגיה באינטרנט, אתה יכול להנגיש את פירות
עבודתך, גם אם זה עבודה סמינריונית, גם אם זה דראפט, אם זה רק טיוטה, או אם זה דבר שפורסם, זה לא משנה. מי שימצא עניין במה שאתה כותב, אתה תוכל להרגיש אם יותר ויותר אנשים מתעניינים או לא. תראו, כשאני סיפרתי למוניק דהן, לפני שנתיים נגיד, שקיים אקדמיה אדו, היא הסתכלה עליי ולא האמינה שמישהו יתעניין במה שהיא עושה. כשהיא למדה להעלות באתר שלה באקדמיה אדו, היום היא מספרת לי לפני שבועיים, כן? שנכנסים לדברים שהיא מעלה כבר 700 אנשים מכל העולם. ואתם לא מתארים לעצמכם מי נכנס לדברים שאני מעלה. אנשים מהודו, מסרי לנקה, וקוראים מאמרים בעברית וביידיש ובאנגלית, כל השפות. אני מפרסם מאמרים בכל השפות האלה. ואנשים בעולם, נוכחתי לדעת, יודעים כיום יותר עברית ויותר יידיש ממה שידעו לפני 30 שנה. טוב, זה כתגובה למה ש... אבל אני רוצה לשאול משהו. אין שום בקרה, זאת אומרת, אתה יכול לכתוב מאמר, מישהו עובר, בודק האם הוא ראוי להעלות אותו באתר הזה, או כאילו... התשובה שלי היא, תבינו אחת ולתמיד, ווקס פופולי כווקס די. תסביר את זה, אני לא מבינה את הביטוי. אז אני מתרגם. קהל של ההמון זה ככל שדי. מה זה אומר? אם את רואה, כפי שאני רואה, שהרבה אנשים קוראים מה שאני כותב, גם אם זה משהו שכבר פורסם, או משהו שלא פורסם, וזה טיוטה, אני מרגיש שיש עניין במה שאני עושה. אני כמובן מנסה ולא מעלה דברים שלא בדקתי, כן? אבל העניין הוא שהעניין הפך לדמוקרטי בצד הטוב שלו. אם אנשים מוצאים, וגם יכולים להגיב על מה שאתה כותב. באקדמיה אדו אתה יכול לפתוח את המאמר שאתה מעלה למגיבים, לכל אלה שקשורים איתך. כן? אצלי באקדמיה אדו, אם אני לא טועה, יש 17,600 אנשים שבמשך כל התקופות האלה מתעניינים במה שאני עושה. זה לא צחוק. העולם הפך למקום גלובלי קטן, והקומוניקציה בין אנשים שיודעים את השפות שבהם אנחנו כותבים, הפכה לישירה. זה חלום. כמובן שלכל דבר כזה טוב יש גם בעיות, אבל אני חושב שהיתרונות גוברים על החסרונות. בלה, אני עניתי על השאלה האחרונה שלך. בלה? כן, כן, אני הייתי על... אני אשתמש... ענית על השאלה מבחינה... אני לא יודעת אפילו איך לקרוא לזה, אבל אני חושבת לעצמי, נניח אדם שרוצה להפיץ כל מיני רעיונות גזעניים, או במקרה שלנו אנטי-ציוניים, אנטישמיים,
ומפרסם באקדמיה עדו, אם אין בקרה על מה שמתפרסם שם, אז אנשים פשוט יכולים לחשוב, הדבר הזה, כותבים שם הבלים ורעיונות חתרניים, ולא ראוי להתייחס לזה ברצינות. למשל, סתם, הדמיון שלי משתולל. בלה, כן. את מעלה שאלה שלא בדקתי, כן? כנראה שכן יש ביקורת. לא בדקתי את זה, אבל אל תשכחי דבר אחד, ופה אני חייב להסביר. ברגע שמעלים מאמר באקדמיה עדו, אתה חייב, זה מה שקוראים אבסטרקט, אתה חייב להסביר במה עוסק המאמר, איפה הוא פורסם, ואם הוא לא פורסם, באיזה מסגרת הוא נכתב. זאת אומרת, זה לא שאתה מעלה משהו וכל אחד יכול להגיד מה שהוא רוצה. אתה צריך לנמק, כן, על מה מדובר. חוץ מהאבסטרקט, כן, יש מה שנקרא research interests, שזה מילה אחרת שאתה חייב לכתוב את זה, שזה מילה אחרת למילות מפתח. אתה צריך לתת מילות מפתח. אז אם אני כותב אברהם סוצקבר, ספרות השואה וכולי, אני בעצמי מושיט אלמנטים לבקרה. אם אני משקר, אז אני בטוח שעל זה יש בקרה. כן? אם כי לא בדקתי מה קורה אם מישהו מנסה להתחכם. אבל מאמר שאתה מעלה, יש לו credentials, כמו שאומרים. אתה צריך לכתוב אבסטרקט, אתה צריך לכתוב מילות מפתח, ואם אתה לא כותב, אתה יכול לא לכתוב, אבל תשמעו, אנשים שקוראים דברי מחקר, הם לא אנשים תמימים, כן? לא בדקתי, כמו שאת אומרת, אם יש ביקורת או לא, אבל עד עכשיו לא נתקלתי, ואני בדקתי כל מיני מאמרים של אחרים, ואני בודק רק מאמרים של אנשים שאני מכיר, או נושאים שאני מכיר, ואני רואה מיד, כן? אם הדבר אמין או לא. זאת אומרת, הבקרה נעשית בחלקה גדול על ידי האנשים המעוניינים בעצמם. אני רוצה גם להוסיף אולי עוד דבר שעוזר להבין, כאילו, כן. אני כמעט בטוח שמי שמעלה את המאמרים צריך לכתוב מי הוא, כלומר, נגיד, אתה פרופסור חיאל שיינדוך, אז אתה תכתוב שאתה מנהל המכון דור סדן, באוניברסיטה העברית, כלומר, אתה כותב שאתה מגיע למוסדות מכובדים ומאמנים. אם סתם אדם יכתוב משהו, כאילו, פשוט תכתוב שהוא לא, והוא לא מגיע ממוסד מכובד, אנשים ודאי ידעו שהוא כנראה פחות רציני, אתה צודק, יש מה שנקרא פרופיל, ואתה צריך באמת להגיד מאיפה אתה ומה אתה וכו'. כן? אז אתה, אם אתה לא באקדמיה, אם אתה רק סטודנט וכו', אז אתה אומר שזה עבודה סמינריונית שכתבת על נושא כזה, או באוניברסיטה כזאת וכו'. זאת אומרת, יש מספיק אלמנטים לבקרה, כן? בלה צודקת, כן? צריך לבדוק אם אפשר להתפלח, כמו שאומרים בסלנג, כן? ולהזיק, אבל אני לא הרגשתי צורך לבדוק את זה, מפני שכל מה שאני בודק, אני מגיע לדברים שהם בעלי טעם. אולי יש בקרה, כן? אפשר, אתם יודעים, אפשר אולי באיזשהו רגע, אפשר לשאול באקדמיה עדו, האם באקדמיה עדו יש בקרה לדברים לא ראויים. יכול להיות
אפשר גם לשאול אותם שאלות, כשנכנסים לאתר שלהם, כן, מי אנחנו וכולי, אפשר לשאול אותם את השאלות. כן, טוב, סטינו קצת הרבה, אבל הרגשתי חובה לידע אתכם קצת על אקדמיה אדו, מפני שלכל אחד מכם זה יכול להיות מכשיר מעניין לדברים שמעניינים אתכם. יש שם מיליוני מאמרים, כן? יכול להיות שכל אחד מכם, למשל, אם אני יודע על נתנאל שהוא מתעניין בקצטניק, אתה תכתוב קצטניק, אני בטוח שתקבל כל מיני מאמרים שמופיעים באקדמיה אדו, לא רק שלי, כן? ויאיר שאיננו, אם הוא יכתוב משהו על וטרינרי, אני בטוח, כן? שהוא יוכל לקבל מאמרים, ואותו דבר אנה, כן? דברים שמעניינים אותם בהיסטוריה יהודית וכולי, היא תוכל לקבל בכל מיני שפות, כן? ובלה אותו דבר, במידה והיא מתעניינת בשביל הדוקטורט שלה, שסיפרה לנו שהיא רוצה לכתוב על הוראה ביידיש, כן, ברוסיה, בתי ספר, ואם היא לא תמצא, זה סימן שהדוקטורט שלה יביא תועלת גדולה, כי אף אחד לא כתב. נתת לי רעיון חשוב עכשיו. ודאי, כן. ודאי, אין שום ספק שזה, אבל השאלה, אם אנחנו מדברים עלייך, צריך לדעת איך לשאול. כי אם את שואלת, נגיד, בתי ספר ביידיש ברוסיה, אז אם תקבלי 0 תוצאות, את צריכה לנסח שאלה בצורה אחרת עם שמות, או עם כל החומר שאספת, לנסות לשאול אחרת. או בשפה אחרת, נניח אם אני שואלת בעברית, אז לעבור לאנגלית, או... נכון, נכון, נכון. אז זה בהחלט יכול לעזור מאוד. טוב, עשינו דיגרסיה קצת ארוכה, אני מנסה לחזור לדיון העיקרי, ותעזרו לי, כי ברגע ש... כן, מאיפה יש מורים לברית וזה בארגנטינה. בסדר. אז הניחוש שלי היה זה שהייתה הגירה, והיו חומרים שעברו, למשל, התחלתי לספר על העבודה שלי, ותוך כדי הכתיבה, אז גיליתי שבאמת שירים, גם של קדיה מולודובסקי, גם של מני לייב, ובטח של אחרים, יעקב לייב הלפרין, הודפסו בעיתונים בדרום אמריקה גם כן. אוקיי. סליחה פרופסור, אני רוצה לחזור עם ארגנטינה. Why they escape Jewish after the war to Chile, to Argentina, if so many Nazi via Rome was escaped to Argentina, to Chile, to all the Panama? Why they was not afraid to meet this Nazi there? טוב, שאלה יפה. Because I am reading a lot, so my question is to the Jewish from Argentina. אוקיי. בואי אני יכולה לנסות לענות, ואתה בטח תשלים את החסר. תגיד. כן, אנה, ליהודים לא היה לאיפה ללכת. ארץ ישראל היה צריך סרטיפיקטים. לארצות הברית גם כן הגירה של יהודים, ניצולי מחנות ריכוז וכאלה, גם ההגירה הייתה מאוד מוגבלת, ושוב, אני יודעת גם ממשפחה של קרובים שהיגרו לאורוגוואי, כי אפשר היה לקבל רישיון להגיע לשם. אוקיי, בלה התחילה לענות, אבל אני אעשה את זה עוד יותר חמור ממה שאנה שואלת. האם אנה יודעת שחואן דומינגו פרון, כן, הדיקטטור בארגנטינה, כן, נכון. כן, הוא היה גנרל שקיבל את ההשכלה שלו בגרמניה, כן. כן,
אז כמו שבלה אומרת, כן, היהודים מה הם ידעו מה קורה בארגנטינה, ואם נאצים כן שם או לא שם. יהודים היגרו לאן שיכלו, אבל אנחנו חוזרים לעניין העיקרי, שבלה אמרה, כן, שיהודים היגרו לארגנטינה לפני מלחמת העולם השנייה. אבל אני אגיד עוד יותר, כאשר יוד למד פרץ במאה ה-19, אז הוא היה מתלבט באחד המכתבים שלו, והוא חשב אם להגר מפולין, כן? ואז הוא שאל, ארגנטינה או פלסטינה? זאת אומרת, כבר בסוף המאה ה-19, כן? שנות ה-90, ארגנטינה הייתה מקום אפשרי, אופציה, בשביל יהודי מזרח אירופה, שהרגישו שמצבם הכלכלי והאנטישמי, שצריך לעזוב את מזרח אירופה. ואכן, מי שמכיר קצת את ההיסטוריה של יהודי ארגנטינה, התחילה הגירה לארגנטינה בראשית שנות ה-90 של המאה ה-19, 1890, בחסותו של הברון הירש, לקולוניזציה, כן, לעבודה חקלאית בפרובינציות ארגנטינאיות. ככה שיהודי ארגנטינה התחילו להגיע לארגנטינה עוד בסוף המאה ה-19. וב-1919 הופיעה האנתולוגיה הראשונה של ספרות יידיש שנכתבה על ידי יהודי מזרח אירופה שגרו כבר בארגנטינה. ב-1919 הופיעה אנתולוגיה בשם אויב די ברגן פון פלטה, בחופים של נהר לפלטה. נהר לפלטה היה נהר הרחב ביותר שהבדיל בין ארגנטינה לאורוגוואי. והאנתולוגיה הזאת ב-1919 הייתה האנתולוגיה הראשונה שבה מתחיל המרכז של ספרות יידיש בארגנטינה באופן רשמי. והעורך של כתב העת הזה, של האנתולוגיה הזאת, ומי שכתב את המבוא לאנתולוגיה, ומי שדיבר על זה שמרכז יהודי חדש של ספרות יידיש קם עכשיו ב-1919 בארגנטינה, אתם יודעים מי זה היה? זה היה יוסף מנדלסון, שהוא היה המנהל הראשון של הסמינר למורים בקהילה היהודית בבונוס איירס ב-1940. זאת אומרת שכוחות אינטלקטואליים, ויוסף מנדלסון לא היה קטלקניה, לא היה סתם מישהו, הוא היה אינטלקטואל, סופר, עיתונאי וחוקר, והוא היה המנהל הראשון של הסמינר למורים, שבו אני למדתי. ככה שהתשובה... אני רוצה לציין רגע שנשארו עוד 4 דקות. 4 דקות. אז בזה אני אסיים את התשובה שלי. המורים האלה שלימדו אותנו בסמינר למורים, אלה היו יהודי מזרח אירופה שהגיעו לארגנטינה הרבה לפני מלחמת העולם השנייה. אבל הם הגיעו עם השכלה, חלק השכלה אקדמית וחלק השכלה של סמינרים למורים בווילנה,
ובוורשה, אנשים עם ידע רב. אני לא בדקתי מתי כל אחד מאותם מורים הגיע לארגנטינה, אבל אני כתבתי עליהם באקדמיה עדו, מי שמתעניין, אני כתבתי 2 מאמרים על המורים שלי בסמינר למורים ליד הקהילה היהודית, הזכרתי אותם בשמותיהם והמקצועות שלימדו אותם. היו לי שם, יצחק גרינבוים היה מורה לתורה שבעל פה, עד היום אני זוכר פתגמים שהוא לימד אותנו בארמית. איתתך גוצה גחינו לחישלה, אם אשתך נמוכת קומה ואתה גבוה, גחינו לחישלה, תתכופף ותלחש לה לאוזן, אל תדבר אליה מלמעלה. או איסתרה בלגיינה קיש קריה, אם בקופסה יש מטבע אחד, אז הקופסה כשמניעים אותה תעשה הרבה רעש. רק מי שגדוש, כן, ומלא תורה, לא מדבר קשקושים. כן? או פתגם אחר, זה הכל אני זוכר מגיל 16, 15, וחקל דאית באיזגודין, על תימה דברי מסתירים. בשדה איפה שיש גבעות קטנות, אל תדבר דברי סוד, כי יכולים להסתתר מאחורי אנשים ששומעים. ממש סיסמה בשביל צה"ל. והכל לקוח מהמשנה, מהגמרא. כן? אז לא ידענו, כן? אבל כשהבאתי לספרייה שלי עם עלייתי את ספר ההגדה של ביאליק ורבניצקי, ראיתי בסוף כל הרשימה של הפתגמים שהוא לקח מהם, והיינו צריכים לשנן אותם בעל פה, והוא היה בוחן אותנו. טוב, אז עד כאן. אם יש למישהו הערה לצורך סיום? אני רק רוצה להזכיר לנתנאל שצריך לכבות את ההקלטה לפני שיוצאים מהשיעור, כי אחרת יש בעיה למצוא את זה אחר כך. ימים שלמים עד שנחווה את זה פעם הבאה. כן, כן, פשוט זה קרה לי פעם, והייתה בעיה למצוא אחר כך את השיעור. זה מאוד חשוב. אז אני מבקש לסיים כאן. נתנאל תסגור את ההקלטה כדי שאפשר יהיה להעלות אותה ליוטיוב, ואני מודה לכם על ההקשבה. תודה רבה. יופי, תודה. אז נתנאל, אתה תפתח גם ביום